אהלן חברים, הרבה אוהדים פנו אלינו כדי לשאול איך אנחנו קונים את החולצה שבה אנחנו משתמשים באולטימטים שלנו, שמאוד דומה לחולצה של מכבי. אז הכנו לכם מדריך קצר. אז נכנסים לתפריט של המשחק, הולכים לטרנספרס, שם כמו שאתם רואים הולכים לעמודת סטדיום, שם יש את הציוד של הקבוצה, הולכים לליגה דנית, כמו שאתם רואים זה הסמל שלה, בוחרים בה את ברונדבי IF, הולכים למחיר, מחפשים את המחיר הכי טוב שבה היא רלוונטי. ברגע שמוצאים את, את החולצה, בעצם קונים. ויש לכם את החולצה שבה אנחנו משתמשים, היא מאוד דומה לשל מכבי, וכמובן שיהיה בהצלחה.